טוב חברים, הסתפרתי. כל פעם יש לי צבא של ילדים שכותבים תסתפר בתגובות. אז וואלה, תודה, תודה לתזכורת, מעריך את זה מאוד. בסרטון של היום אני אעשה כמה אנגסים יוטיוברים, רק ששומעים את כל מי שקרוב אליכם. מוד חדש שנקרא פרוקסימיטי, כנראה כבר שמעתם עליו, ראיתם אותו, והבאתי לכם משחק שבו אני האימפוסטר האימתני ואני לוחש לאנשים. מילים אחרונות. ודוקר אותם. אז כן, תצפו עד הסוף, היה משחק חזק ביותר. אם אתם רוצים עוד סרטונים של המוד פרוקסימיטי באמונגה, שימו לייק ותכתבו בתגובות אשטג פרו. סגור, אשטג פרו, נראה לי טוב, כן. וכמובן, שכחו להירשם לערוץ אם אתם חדשים כאן, מזכיר לכם שיש לי מטרה להגיע ל-200,000 סאבים, אנחנו מתקרבים לזה לאט לאט, חסר רק עוד 24,000 סאבים. זה כלום. אז תירשמו לערוץ ובחיים לא יעלו לכם יותר באמונגה, סמכו עליי. יאללה, בואו נלחש לאנשים לפני שאנחנו רוצחים אותם. אבל בטח כתבו לך את שני אימפוסטרים. טייף, איזה משימה יש? איזה קומות תפקיד, טייף? סליחה שהרסתי את הסרטון, אין מה לעשות. אין מה, הכל טוב אחי, אני צריך... עדיף, עדיף ממכירות, ידפוק. מכירות זה הרבה יותר גרוע. מה קורה, טייף? אחי, אני אוכל בריינפארט, משהו הזוי, כאילו... טייף, ספייקס, איזה משימה, איזה קומות תפקיד יש? סיגל הקטנטן, תן לי איזה דקירה קטנה. אתה עושה כרטיס. אתה תתרחק ממני. איך ידעת שיש כרטיס? מה זה? איך ידעת שיש כרטיס, משוגע? הלו, איפה אתה? אני לא רציתי כרטיס. בוא, תשאר איתי, צפינה. הלו. חברים, סיגל אינוסנט, הוא ידע שיש כרטיס. רגע, בואו. הוא ידע, אני לא רואה בעיניים, אני ארמה אתמול, זה מה זה ידע. רגע, בואו, לאט. מי פה? סיגול פריזי 200 אחוז. למה אתם... בוטינה פה. איך סיגול? הרגע עשיתי לו קליר, משוגע. תגידו, מישהו מת בכלל? אני לא רואה גופות במצלמה. לא יודע, זה יוטיובר. תקשיבו טוב, יש כאן קבוצה של 3, האימפוסטר אחד מהם, כי אין הריגות. סטופ ונט. תן לי בסטופ ונט. אקספינר, מה אתה רואה כרגע בתוך המשימה? אני רואה בקבוקי טמי 4-2 כאלה שצריך להכניס לדחוף להכניס קלצן ולייפה אחי. מה איתך, יא אינוסנט? מה איתך, יא אינוסנט? איך סנופ דוג אמר? סמול פיקס! פה זה המטאורים. כן, כן. פה גם אתה מת. אני מת. נראה לי יש שם רצח, חברים. הלו, מי פה? אני בודק רגע את המצלמות, חברים. נונסטופ, כפרה עליך. אל תהרוג אותי. במעבדה צדקתי? לא. אקספינר מת ורנבור מת. זה סיגול, זה סיגול, זה סיגול. לא, רגע. שון ופריזי היו בעצם. לא. רגע. ואת רנבור שמעתי הרגע. אני אגיד לכם למה זה לא סיגול. רנבור הלכה עם גבאי וסיגול. לא, אני רק אגיד דבר כזה. ברחתי ממשל. אפשר לשמוע אותי שנייה? אבל רגע, מישהו ראה את גבאי? מה פתאום, אני בוטינה וגבאי היינו הרבה זמן. אקספינר, רשמתי את הבאו 2. אבל שמעו, אני שמעתי את נונסטופ לפני הריפורט במקום. ופריזי היה עם אקספינר. לא אחי, עזבתי את אקספינר לפני חצי שנה, אם כבר אתה היית איתו. אח שלי, אנחנו היינו ביחד באו 2. ברגע שעלינו לחשמל, אקספינר נעלם. נכון, אבל הלכתי לצד של המטאורים, עשיתי מטאורים אחי. רגע, על איזה גופה דיברתם? רגע, נונסטופ, אתה רוצה לומר לי על איזה גופה דיווחתם? הוא דיווח על ריינבו. על קלובי בריטי, לא באפרו-אמריקאי. אין פה גופה בכלל. אני אמרתי להם שכנראה יש גופה בלאבס. יצאתי מהאוף שיים ללמטה כזה. רק חסר לך חניתות. השאלה היא מי זה על הכיס של אקספינר, סבבה ריינבו, אוקיי? אבל... אני אוהב את זה שמאשימים אותי ומדברים ביניכם. אני שמעתי את נונסטופ לפני, אני רק אומר. אחי, אתה שומע את כל מי שנמצא לידך.
וכולם היו באלקטריקה, איך זה בדיוק טיעון שזה לא אני? איך אני, אם אני מסתובב מאיתר כל המשחק הזה, והיא מתה לא לי. וואו, you're smart. רגע. פריזי ראה אותי בראונד ראשון עושה כרטיס, דיברתי בכוונה עם כולם, הייתי עם רונן גם לבד ודיברתי, והייתי איתו גם בחדר הזה של האחר עם החשמל, עם המחשב הזה. גבאי גם דיברתי איתו, שאל אותי מה כותרת הסרטון, ועדיין הוא אומר שזה אני, בזמן שאני גבאי ועוד איזה מישהו הלך איתנו. אני שאלתי אותך, אבל. שמע, מי היה שם? סיגול סוס. הוא נשמע לי אמין, אני לא יודע, הוא נשמע לי אמין. אבל פריזי ראה אותי עושה כרטיס. אף אחד לא ראה את זה שבהתחלה גבאי לא עשה את המפתחות ופשוט ירד למטה? מי זה בוטיניו? אין מפתחות, תעשה סקיפ וזהו. לא, אני מחשים לך, אבל פריזי. אתה חושב אני חלש? מה אתה חושב שאתה לא? כן, אני חושב שאתה חלש. סתם בצחוק. בוטיניו, תקשיב. אתה רואה את הלייב האחרון שלך, תראה את הכמות דיסלייקים. אני מת. כמה? תגיע אליו שנייה. נו, יש עם פוסטור, אף אחד לא יודע. בואו את מישהו. הלו, מישהו פה? גבאי. מישהו לידי? גבאי. מישהו לידי? גבאי, תרצח אותי, גבאי. לא לרצח אותי. תרצח אותי, גבאי. גבאי, הנוכל. לך לך לכותר את הסרטון, לך. הנה, יאללה, בואו, גבאי, תן להם דאבל, בואו. עשו דאבל. מי? עשו דאבל. טוב, נה. אני בא ללייבים וזה, אל תרוג אותי. איך אני שונא את המשימה הזאת. לא יודע. זה משימה הכי חפרית. אה, יש לי פעם. למה אין לי אותה, יאללה? וואי, כל המשימות שלי בלב. מה, אתה חתיכת נוכל גבאי? אתה גועל נפש. אפרי זה. טייף. בוא לרקטור, תשאר איתי כפר לך. תשאר איתי, אני נוסן דיאמניאק, תשאר איתי. רק שתדע שנונסטופ, אני לא יודע אם אני אמור להגיד את זה. אתה אמור להגיד הכל, אחי, זה הקטע של המשחק. אני ורונן שמענו את נונסטופ עושה כרטיס בטעות, אז כאילו, 100% קליר. יש כרטיס אבל. כן, הוא עשה. מה זה בטעות, אחי? כל הקטע זה להגיד, אתה יודע. שומע שלך סקן אולי? אה, טוב, אני גם חדש שאתה עם עצמת. אבל ככה אתה תדע שגם אני... אלק עושה סקן בטעות. יש לך סקן? אין לי. מישהו פה יש סקן? טייף אמר שנונסטופ עשה כרטיס בטעות. סיימתי את המישנס, לדעתי חבר... מה, אני שומע מישהו מהמיקרופון שלו שיש לו שגיאה, זה... טוב, זה לא נונסטופ. כן. זה לא נונסטופ. אה, רגע, שמעתם את זה פדיחה. זה טוב, עכשיו בואו נשאר אז מה. חברים, לדעתי זה גבאי וסיגל. אה, אתה יודע שככה, עם המוד הזה אפשר לקרב את האוזניות, ואז רואים, ואז שומעים כאילו את המשימות. אני חושב שזה גבאי וסיגל. אבל גבאי ישים את סיגל. לא, הלו, לא ישים את הספסימנט. בואו לספסימנט. שערו ביחד. גם גבאי נורא שקט. טוב, בואו נעבור אחרי זה ישר לוויידלס, בדוק מישהו באמת. אבל מי זה יותר 100%? כאילו מי זה יותר, סיגול או גבאי? את האמת, לדעתי זה גבאי. את האמת שגבאי. אני ראיתי אותו מגיע לחשמל כביכול באיחור, אפשר להגיד, ואני הייתי בקאמר אז בזמן הרצח השני. אה, יש לייטס, או שיט. רגע, חכו. רגע, שערו ביחד, לא נצטרך. רגע, אבל יש עם סימה. איפה? אתם יודעים שאם קרה דאבל קיל אכלנו אותה. כנראה. פתאום דאבל, אין מצב שזה שתיים מאיתנו בחיים. שומרים, אני רץ לוויטלס, נו, שיפתח אחר אז, נו. לא, אין מה לרוץ לוויטלס. אני הולך לוויטלס, לא, אני רוצה לראות אם מישהו מת. איננו, יש אימפוסטור. אה, רק שחורי מת? בוטיניו מת לפני הלייטס, אנחנו היינו פה בוויטלס. אז אנחנו שבע כרגע. אתם מפשיעו בעניין. ברור שהפסדנו. מי פה? נונסטופ? כן. היה רק בוטיניו מת, רק בוטיניו מת. רונן, פריזי! פריזי היה עם רונן! גם רונן מת! אה, רונן היה בוויידלס עכשיו? בונה, אני לא מאמין! רגע, שנייה! רונן היה בוויידלס עכשיו! מתי הייתי עם רונן, סיגל? השנייה היית פה איתנו בוויידלס! לא, אני רונן, סיגל, טייף ונונסטופ היינו עם רונן ואני עם טייף ונונסטופ עכשיו בלייטס, אחי! נכון, אני נכנס ללייטס, אבל הוא בא משחק! זה לא יכול להיות רונן! רונן מת! זה לא יכול להיות לדעתי טייף ופריזי. בטח זה לא יכול להיות, אני אחי, איך הייתי יכול להיות לפתוח את הרמת החשד שלי, מי דיווח על הגופה הקודמת? אני וסיגול ביחד, אני מצאתי את הגופה. מי דיווח על הגופה הקודמת? ראינו בוויידלס. רגע, מה? על הקודמת אני לא יודע, אני עכשיו מצאתי את רונן סאו. אבל רונן הרגע אמר שהוא הולך לוויידלס, רונן אמר לנו שהוא הולך לוויידלס. כן. נו. פריזי, מי אתה עכשיו? לא, לא. אבל פריזי, איך הגעת כל כך, מאיפה הגעת לאלקטריקל? מאיפה שהוויפונס, מהיציאה של האחרה הזה. מה?
מציאה של הצדיק. שקר, שקר. מה שקר? הלו, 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 מה זה שקר? הלו, מה זה שקר? אז איך לא שמענו אותך, טייף? איך לא שמענו אותו, טייף? לא, כי... לא, הלכתי לוויידלס, אמרתי לך גם שבוטיניו מת, איך היה לי תמיד שבוטיניו מת? מישהו ראה את פלג כל הרעב, דרך אגב. אל תהיו גרועים, נון סטופ. הייתי איתם, הייתי איתך, איתכם על הוויידלס. לא, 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 לא. זה חייב להיות, זה חייב להיות. אני יכול לסיים לדבר? אבל דבר בלי שקרים, אחי. אני מדבר בלי שקרים, יאח. הייתי איתכם בוויידלס, הלכתי ללבורטורי לעשות את המשימות, ואז הלכתי לשם, משם ללייץ. תקשיבו טוב, תקשיבו טוב. TF נראה לי, לא בטוח, לא חושב TF. אבל שם הבאז הייתי את פריזי. זה לא משנה הדרך שלו, אחי. אני נונסוף וטיף היינו ביחד, גבי וסיגל היו ביחד, על הכיל הזה חייב להיות פלג. פריזי, פריזי, למה רונן לא בא איתך אחרי שבדקתם את הוויטלס? אין לי מושג, הוא נשאר עם סיגל וגבי, לא? כן, עם סיגל וגבי. גבי, אני אומר לך, ראיתי את פריזי, מגיע עם רונן, דיבר, והוא מת. לא, אבל אני אגיד לך... סיגל, בוא נעשה ככה, אם המידע שלך זה שאני הלכתי עם רונן, אחי, אז או שאתה מוכר את המשחק או שאתה במיליארד אחוז עם פוסטר. פריזי, למי אתה נותן קליר פה? פריזי, למי אתה נותן קליר? לנונסטופ במיליארד אחוז, וטייף אני לא בטוח. אז שתבינו, אני אסביר לך למה זה פריזי, כי הוא לא נותן קליר, הוא היה איתם... בטח שכן, הייתי איתם בספייסים את כל המשחק, זה פלג. זה פלג, זה פלג, זה פלג, חייב להצביע. הייתי איתם בספייסים את כל המשחק. אחי, הייתי איתם בספייסים את כל המשחק. מה, אתה טמבל? אני לא אתן להם קליר. אני בהלם, נשבע. למה שאני לא אתן קליר? אחי, למה שאני לא אתן קליר לנונסטופ שהייתי איתו כל המשחק? מספיק, מספיק אינפו, אני לא יודע מה להגיד. יש לייץ, יש לייץ, יש לנו עוד שוט. אבל הייתי בפריזי יותר ממה שהייתי עם פלג. יש לנו עוד שוט, יש לנו עוד שוט, הכל טוב. למה אתם צועקים בסוף אבל זה... רק שלא יחבלו בלייץ עכשיו. אוי, לא, אני אחלה אמרג'נסי. גבי ופריזי. נותר שידעתי שזה פריזי. למה, למה, למה? איך פלג מקבל ואוטי? גרועים, איך פלג? מה הוא קשור? זה היה לי, זה היה לי מוזר, אבל לא יודע. בוא'נה, נונסטופ, אתה יודע שהוא היה איתי בתחילה. נותר שידעתי, פריזי שחקן שלא היה מוכן להגליר על השתי שניות האלה. הוא הצליח לשכנע. אבל פלג, לא הייתי איתם שתי שניות, הייתי עם נונסטופ כל המשחק, אחי. נו, לא שם, אחי. לפני דקה הייתי עם נונסטופ כל המשחק. וואלו, חברים, חכו שנייה לפני שאתם יוצאים, יש פה סרטון, המלצה שלי גם חזק ביותר. וושה! ותרשמו לערוץ אם אתם חדשים כאן. וושה! יאללה, ביי.